כשהחיילים הגיעו לכאן, סיפרתי לחלק מכם שהיו כאן, הגיעו לכאן, התפללו כאן רגע לפני שיחסים לעזה. ואני רואה את החיילים האלה עובדים כאן בגור, עובדים כאן, נשארים על ארון הקודש, מבקשים את כל הבקשה, נכנסים לעזה. בשבילי זה היה הדבר הכי חשוב, שהמקום הזה משרת, לא כל כך בכיוון, בזמן האחרון יותר. אבל משרת באמת את כל האורחים שעובדים לכאן, זה כמו הבית של אברהם אבינו, שיש ככה ארבע דלתות להיכנס, נכנסים, יוצאים, נכנסים. אני ככה מרגישה שזה המקום הזה. וחיילים שבאים לכאן באזור, ואין להם איפה להתפלל, זה המקום. כשאני רואה את זה, כולי מתפוגגת מרוב שמחה ומרוב אושר. אני אוכל להגיד עוד לפני כן עוד משהו. בית הכנסת שלנו, שהקמנו אותו, שזה סיפור בזמן אחר, הוא היה חצי מהמקום הזה. החצי השני היה שייך לאיזשהו בחור שהיה צלם. ובאתי אליו ואמרתי לו, תקשיב, יש כאן ביקוש מאוד גדול ואין מקום להתפלל. בואו נביא אותך למקום אחר, ככה בעדינות. הוא אומר לי, רחל, תראי, לא בטוח. אם תשיגי לי מקום, אני עובר. אמרתי, בואו, נחפש ביחד. מצאנו לו מקום הכי טוב שאפשר להיות. הוא עבר לשם בשמחה, ובשמחה קיבלתי את המקום הזה. ומי שעזר כאן להכין את בית הכנסת ולעשות את כל הדברים מסביב, זה הרב שלמה רענן, שבזכותו יש את הבית כנס לזה, גם בעניין של תרומות, והוא קצת מפריע לי קצת בחיי, כל פעם הוא מתקשר, רחל, צריך משהו? אתה צריך לתרום משהו? מה חסר לך? מה את צריכה? זה שלמה. והמקום הזה באמת, באמת, במיוחד בשבילו. גם את ה... יש שם עם ברז מים, עם קיור שם בחוץ, ששלמה, אני לא יודעת אם אתה זוכר, אתה תרמת את זה, וזה לא רק משמש את הכהנים שיוצאים החוצה לטול ידיים לפני. כל מי שעובר כאן, זה כאילו באר של מרים, כל מי שעובר, באמת ככה, עובר כאן, רוצה לשוטף ידיים, שוטה. אז מה זאת הזרת במקום הזה? הוא הולך ומתרחב, ובזכותך יש את המקום הזה, והחיילים שבאים כאן להתפלל. באמת, זו זכות מאוד מאוד גדולה. ודוד אברהם, תקשיב, זה חגיגה נוספת ומשמחת מאוד. אני תמיד אומרת, אלוהים תשלח לי אנשים טובים שעזרו. אגב, אני קראתי את הדרך הרב של הרענן. כן, אבל אלוהים לא שולח סתם, אתה יודע. כל אחד מגיע למקום שלו. והוא מגיע לכאן, והיו כאן המון ילדים קטנים שכתבו פה בספר תורה. הוא הגיע גם אלינו הביתה, והלך לפתיחה גם כל מיני משפחות. ויום אחד הלכתי איתו כשהלך לאיזשהו בסיס צבאי כדי לראות איך חיילים כותבים. אז חגיגה רעניים. זאת האחדות. וזאת האמונה, וזאת השמחה של עם ישראל. אחרי, רציתי להגיד לך, סיפרת על הפתקים שחיילים השאירו פה לפני שהם יצאו. יש לי עוד כאן שכמה. יש כאן עוד כמה שצילמתי. היה כאן איזשהו, אתה זוכר דברים כפי שנים. צוק איתן. כן, זה היה בהתחלה. היו, כשנחתו לעופרת יצוקה, זה היה המבצע הראשון, נכון? לא טעיתי. הם נכנסו לכאן, והשארתי את בית הכנסת פתוח שלושה שבועות. זה הפעם הראשונה ששארנו את בית הכנסת פתוח. הם הגיעו, נכנסו לעזה, יצאו מעזה, התפללו כאן כל הזמן. אני הייתי מגיע לכאן באחד, שתיים לפעול בוקר, יושבים ולומדים, לומדים תורה כמו שאתם עושים כאן. וכשהמבצע הסתיים, באתי לנקות את בית הכנסת, וכאן היה מונח איזה פתק קטן. בגדוד תשע, משהו כזה, בגדוד תשע, אמרו לי שזה שריון אולי, לא יודעת. שמה לי פתק, תודה.